צהריים טובים, שלום לכולם. אנחנו עומדים לקראת סיום שנת לימודים מאתגרת ומיוחדת במרכז למחוננים מצוינים במועצה אזורית נחל שורק. המרכז הוקם לפני כמה שנים ביחד עם דוד. דוד אדם מיוחד, בא עם חזון ורעיון, ובעצם הקמנו מרכז פרטי שהוא לא של משרד החינוך, אבל הוא נותן הרבה יותר מאשר משרד החינוך נותן. הייחודיות והסיבה שהקמנו את המרכז, כיוון שרצינו פתרון לציבור הדתי תורני ולציבור החרדי. הצלחנו להקים מקום שבו אפשר להביא את כולם ביחד, גם את החרדים, גם את התורנים וגם את הפחות תורנים, בהפרדה בנים ובנות, ולתת מתחם קמפוס של אוניברסיטה, לימודים אוניברסיטאיים. דוד בחר את המרצים הטובים ביותר בארץ. הוא הביא אותם כדי שהילדים שיבואו לשם, יהיה להם כיף, יבינו, ילמדו, ובעצם יסיימו שנת אוניברסיטה בשנת לימודים. זה מה שקורה. בחרו מכל הארץ להגיע אלינו לכאן, ללמוד איתנו כאן במרכז למחוננים מצטיינים, מירושלים ומכל מקום אחר, באים לפה כל יום, כיוון שהמרכז הזה הוא ייחודי. הוא קמפוס של אוניברסיטה, שבקמפוס הזה לומדים באמת מחוננים ומצטיינים, ויכולים לנצל את את המומנטום, יכולים לתת את הפוטנציאל שלהם להצליח להגיע למקומות רחוקים. אין לי ספק שבזכות הלימוד במרכז מחוננים מצטיינים יצאו פה מדענים מהרמה הראשונה. אין לי ספק שמי שיהיה פה יצליח להתקדם מעלה מעלה, לא משנה אם זה דוקטור או מהנדס או כל דבר אחר, כי המרכז שלנו נותן באמת קמפוס של אוניברסיטה לילדי מועצה אזורית נחל שורק ולכל האזור. ברצוני להודות לדוד באופן אישי ולהזמין את כולם להצטרף אלינו בשנה הבאה. אני יודע שהשנה הזאת הייתה שנה קשה בגלל הקורונה. אנחנו נשתדל שנה הבאה להשלים את הפערים, למצוא את הדרך הנכונה, מצד אחד לשמור על הבריאות, מצד שני לתת לכם את הלימודים האמיתיים והנכונים, לא בזום אלא ללמוד כאן בקמפוס. בהצלחה ותודה רבה.